היינו צריכים להוביל הרבה במחצית הראשונה, ואז התהפך הכל. ושוב נדעים קצת על חצב ביתה, עוד סיגריה אחת של קשטן. בתוך תוכחה אתה מתחיל לקלוט ש... הנה, זהו, זה נגמר, זה נגמר, זה נגמר. גדול מגיע אל אהרוני. עוד אחד כעת. מכניס פנימה לאף אחד. המשחק כבר היה גמור, כולם היו כבר מיואשים ו... צבי מציף בשעון. אני זוכר, קיבלתי כדור, ואופר צעק לי מהאמצע, ואני נתתי לו פס רוחב, וראיתי את הדהירה שלו. הכדור יהיה של חיפה לעוד התקפה, אם יספיק הזמן. הכדור של אופר מזרחי, עובר את המיליאר, בורח משבר, מנסה לעשות את זה לבד. זה כאילו זרקור עליו היה, וזה היה כמו משהו... הכדור של אופר מזרחי, עובר את המיליאר, בורח משבר. תנסה לעשות את זה לבד, עדיין מזרחי. לא האמנתי שהוא יבעט. מזרחי בועט! איזה שער! אופר מזרחי! 2-2, אופר מזרחי מביא את שני הקבוצות להערכה. יש לנו כאן משחק כדורגל חדש עם 2-2. איזה גמר. קלינגר עכשיו. לקבוצת ביתר ירושלים. לא הגיע לנו דאבל באותה שנה, לא היינו שווים, אתה יודע, דאבל כמו הדאבל של שנת 90 למשל.